איזה בלגן. שלום חברים, היום נעשה משחק, סרטון על קלאש רויאל, וקודם נראה את הדג. יש לנו פה לג'נדרי מאוד טוב שקוראים לו לבאונט מאחד, ונתחיל משחק. אם אתם רוצים אני מציע לכם לעשות את הדג הזה, הוא מאוד טוב למי שיש את הלבאונט, זה דג ללבאונט, ואני מציע לכם להיכנס לכאן. אז זה רק ילדים עם 2,000 גביעים או 2,300, אנחנו רמה 7 רמה 9, ונעשה משחק. בוא נראה ננצח גם רמה 9. נשים את האקסל קולקטור. טוב, בוא נראה איך הוא יתחיל. שימו את זה פה דקה. יופי. מקווה שנצליח את המתקפה הזאת. יופי. הוא לא הצליח. איזה יופי. ראיתם? ככה עושים את זה. טוב חברים, תסתכלו איזה מצב מצוין יש לנו. מאוד תקוף אותו מצד שני, כי עכשיו אין לו כבר סיכוי. שם לנו על אקזאפ, איזה טמטום יש לו. מני פיקה ב7 יש לו. זה מאוד מצוין, אבל הוא חלש. טוב, מתאים 1-0 לנו, ואנחנו נפתח לו את השושנה. עוד אקסל קולקטור שעלינו מהר. ואיזה יופי. וגם עניין ממש מעצבן ששמים עליך אותו. כמו שאתה שם אותו, הוא יכול לעשות הגנה מאוד טובה. אז תשימו את זה. הוא שם לנו על זה. עכשיו נעשה. ונחכה. יופי. שם לנו עוד פעם. טוב, יש לה מראה. ועכשיו נעשה ככה. אני מאוד רוצה לעשות ל3, אבל לא נראה לי שהוא ייתן לנו. אותם מגה מיניון. יש שוגה נכונה. טוב, מה זה שיש? אין זמן. וואי. איזה ניצחון חברים, 1-0 ניצחון. פתחנו אותו שושנה, וראינו לו מי זה המאסטר. ושוב פעם, יצא לכם בקייס סקלן.